שבנו אליכם. שבנו ושבנו ושבנו. מחקר חדש גילה שחשפניות בזמן הביוץ מרוויחות את הטיפים הגבוהים ביותר. למה? למה צריך לדעת את זה? כי ככה גילו, דרך אגב, על העניין של המשיכה המינית. בדיוק, בעצם אני עונה לך עכשיו. נכון. למה? ככה. אולי בגלל יכולתם של הגברים לקלוט את ריח הפוריות שלהם. איתנו פרופסור מל רוזנברג, חוקר ריחות גוף מהפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב. ספר לי רגע, יותר על המחקר הזה, כי אני קראתי אותו, והייתי הרוס ממנו, זה הופיע במגזין מנטה. כן, כן, אבל קודם כל תסביר לי מה זה חשפניות. חשפניות שרוקדות... לא לעכשיו, לא לעכשיו. סטריפרס. יפה, עם השדיים בחוץ, הן יושבות על הגבר שהוא לבוש, נכון? טוב, מה זה אומר? לא, כי אני אגיד לך, רגע, אבל אני חייב לענות. כשהייתי ילד, לא, אתה לא מבין, כשאנחנו מגיעים למיניות היא חייבת לחתוך. אז אל תלך. לא, אני לא מדבר על מיניות כרגע. אתה ואני נהנה. אני מדבר על הורות טובה. כשהייתי ילד, אבא שלי אמר לי, אל תלך אף פעם למועדון חשפניות. למה? כי אתה תמצא שם משהו נוראי. והלכתי ומצאתי משהו נוראי. שמה קרה? אבא שלי. סתם בדיוק. זה טוב. אתם חייבים לשאול את עצמכם, מדען, כן, שהוא חוקר דברים כאלה, מה הרצינות של המחקר הזה? שאלה מצוינת. אני לא אביע את דעתי כאן. אתה לא יכול... אבל בכל זאת אני הייתי רוצה לדבר יותר על מעבר להומור, על העניין הזה, למה דווקא בדקו אצל חשפניות, ומה גילו בחשפניות האלה שלקחו גלולות, לעומת חשפניות שלא לקחו גלולות. כן, קודם כל, אני לא ביולוג של פרטיליטי, אבל יש כמה מחקרים שבודקות את היחס בין ריח של אישה או של גבר והשפעה על הבן אדם, המוח וכיוצא בזה. האמת שזה לגמרי הגיוני. כן, עכשיו בחיות, המומחיות הגדולה שלי זה בריחות פה. שם אני יודע שריח פה לא טוב יכול לקלקל חיי נישואים לגמרי. ברור. ובתלמוד יש הרבה כתוב על זה. לגבי ריח גוף הוא דבר שבעיניי הוא מאוד מוזר. כי אני מאמין, כמו הרבה מדענים אחרים, שבית השחי, מותר לי להשתמש שנייה בבובה? כן. איך קוראים לו? נוח, הוא אחראי על הכוח, כן. שנוח, שהוא אחראי על הכוח, כשהוא מגיע לגיל הבגרות ולא קודם, הוא מפריש כאן מבעלותות מיוחדות הפרשות שחיידקים הופכים אותו לחומרים מסריחים. וזה ריח גוף בעיקר. שזה אומר שהאבולוציה השתנתה. פעם הרי העריכות הנוראים היו בעצם מהישבן, וזה עבר אלינו למעלה. תראה, אף אחד לא היה שם. יש תיאוריה כזאת. ברור. יש תיאוריה כזאת. הכלב שלי, המרכז הריח שלו, הוא לא כאן. הוא בישבן עדיין. הוא בישבן, וזה מרכז ריח. שם הם מריחים אחד לשני. עכשיו, כל החיות מתקשרות דרך ריחות, לא רק לגבי מיניות. יש להם תקשורת עשירה לגבי פחד. אז מה אתה אומר שאם אנחנו שמים דאודורנט או בושם, אנחנו בעצם יכולים לבחור בן זוג לא נכון? אני טוען שכן. זה מה שאני מלמד. מה זאת אומרת? כי יש מחקרים, אפשר לעזוב שנייה את החשפניות בצד. עזבנו אותם. אוקיי, זה עכשיו בוקר, אפשר לחזור בלילה. בדיוק. גם את נוח אתה יכול לעזוב בצד. יש משהו, לא, אני דווקא התחברתי אליו קצת. אוקיי. מה שקורה... כן, אבל אתה מחזיק לו את הידיים וזה לא כל כך נעים. עוד פעם. בגרות מינית, עד בגרות המינית, ילד יש לו ריח נהדר. פתאום הוא בא הביתה, בגיל 13-14, ריח ממש כדאי שהוא ישים דאודורנט, סליחה. רצים לאיזה פארם וקונים לו דאודורנט. בצדק. ואז מה אתה אומר? ועכשיו כאילו הוא מושך בחורות. אז כנראה שיש איזשהו בלגן פה ביולוגי שאני עדיין לא מבין. שבאבולוציה היה לנו מאוד חשוב לתקשר בין בית השחי. כי לא הכרנו את כל חברות הפסמים הטובות. זה היה לסבול בשקט היום. תודה לאל, יש פתרון. אני שואל אתכם שאלה אחרת. עד לפני כמה מאות שנה. אנשים לא התרחצו בכלל, חוץ מיהודים דתיים שהלכו למקווה. נו. הגויים, כן, במרכאות, לא התרחצו אף פעם. לא התרחצו. לא היה דבר כזה. בכל זאת עשו ילדים. אולי לא העריכו אותו. עשו הרבה ילדים, יש יותר ממיליארד גויים. מקווה שהיו תתרנים. אבל רגע, יש לי שאלה, באמת ריחות גוף, אנחנו יודעים שזה הורמונים, חיידקים, גם תזונה בוודאי משפיעה מן הסתם. אבל לא יודעים כיצד.
מה זאת אומרת? יש אני יודעת שאם מחקרים אני בטעות אוכל אמבה, אני אוכל לארח את זה נקבוביות אורי לפחות ל3 ימים, אז זה לא נכנס לגוף. אוקיי, אמבה, את צודקת לגמרי. מה עם בשר? אז יצא מחקר לפני 1.5 שנה כמדומני, שאנשים שאוכלים בשר יש להם ריח גוף פחות טוב. מדהים. באמת? זה מדהים. אז זה מחקר יותר מתוקף, יותר מעניין מהחשפניות. ויש מה לעשות? נגיד באמת, לא לאכול המומחיות בשר. שלך היא ריח, לא, היא לטפל בריח פה, ואתה המצאת המצאה עולמית. נכון. ולגבי ריח גוף, מעבר לפסמים, יש איזה משהו שניתן לטפל בו? זאת אומרת, אם מישהו יש ריח כן. רע ביותר. אוקיי, אז קודם כל, אני חושב שלא צריך להשתמש באנטי-פרספרנט. החומר עם אלומיניום, הוא סותם את הנקבובית, ובאמת הוא לא נותן לריח הטבעי של הבן אדם. ובעברית מה זה אנטי-פרספרנט? אנטי-פרספרנט, נגד זיעה. ואם תלך איתי לסופר פארם או אבל דאודורנט רגיל זה בסדר. לא, כן, בכל אבל דאודורנט יש את זה כמעט. כן. 90, איך אני קורא לך? מר דץ? דץ. אוקיי. למה מר? אני לא יודע. אם אני... דווקא מתוק. מתוק לגמרי. אם אני אלך איתך לכל מקום בארץ, 99.5% מהדאודורנטים הם מכילים נכון. מלחי אלומיניום. שזה גם מסרטן. שסותם, אני לא יודע, זה סותם את אז מה אני שם? אני רוצה לצאת עם מה אני שם, בכל זאת לא להסריח. יש סוגים, אתה צריך לחפש שכתוב דאודורנט ולא מכיל אלומיניום. אוקיי, עכשיו תסביר לי רגע. כן. גברים ונשים נמשכים לפי ריח ואנחנו מטשטשים אותו עם הדאודורנט. כן. איך בכל זאת אנחנו אומרים סליחה, אבל סוגי הגייז, ההומואים, הלסביות, איך הם נמשכים? יש להם בכל זאת איזה רדאר אחר. ייתכן מאוד, ויש מחקרים על זה. שיכול להיות שההעדפות שלהם שונות. ייתכן מאוד. אבל אני חייבת להבין משהו, הרי אנחנו שמים באמת פסמים כולנו. זה לא יכול עד כדי כך לרמות את ריח הגוף הטבעי שלנו. זאת אומרת, זה לא שיום אחד אני יוצאת איתו והוא מריח לי נהדר, ויום למחרת אנחנו במגע אינטימי, והריח פתאום... אני חייב לחלוק איתך טיפה. כן. כי התעשייה של הבושם היא תעשייה של עשרות מיליארדי דולר. אם זה לא היה עובד עליי, כשאת שמה בושם או hair conditioner, לא היו שמים את לא היה שוק כזה. זה מין הסוואה כזאת שעובדת. והמשיכה הראשונית היום זה לא הריח הטבעי שלך, זה הריח שאת קנית אותו. כן, אבל, סליחה, פרופסור, אבל בסופו של דבר, גם אם אישה תשים פסמים וגם הגבר, דאודורנטי, בסופו של דבר אנחנו כן הרי נריח, נכון. כשנגיע למצב האינטימי, בדיוק ככה. ואז אתה צועק עליי ואני נלחץ. סליחה. אני נשבע לך לא שם יותר דאודורנט. לא משנה כמה תסבלי, את שמה לי רדיאטור ואני בלי דאודורנט. תראה מה אתה עושה, פרופסור שים דאודורנט, אל תשים מלחי אלומיניום. למה? אתה צודק ב100%. מה קורה? אנחנו נמשכים, ובאינטימיות, בהתחלה אפשר גם לעזבות פחות או יותר. אחר כך אתה מתחתן עם מישהו. נכנס למיטה. מזיע. יום אחרי יום, לילה אחרי לילה, ועם הזמן מתגלה הריח הטבעי של הבן אדם. אוקיי, זה כבר בעיה של אנשים שהם לא שומרים. זה החוש היחיד בגוף שלא מזדקן, נכון? לא נחלש עם הגיל ולא משתנה. הוא כן נחלש. הוא נחלש? חוש הריח נחלש. דווקא למבוגרים יש ריח טיפה יותר חזק אולי. לא, קודם כל, למבוגרים זה נושא, תזמין אותי פעם אחרת. אוקיי. אבל חוש הריח שלנו בתור גברים מתחיל לדהות מגיל 60-70, רובנו מפסיקים להריח. אז יחסית לראייה ושמיעה שירדו לי מגיל 30, אני צריך... הבנות שצריכות לבחור את הגבר הכי מתאים מבחינה מינית, הכי בריא, כן? החוש הריח שלהם גם יותר טוב, גם יותר חזק, וגם נשמר לאורך שנים. תודה רבה. תודה רבה, פרופסור מל רוזנברג. תודה רבה שהגעת אלינו. הכתבה המלאה והפרטים על המחקר הזה במגזין מנטה של חודש מאי.